מוצאי שבת באוקטובר 2015 בעקבות מהומות נוספות בהר הבית, ג'ון קרי, שר החוץ של ארצות הברית, תיווך בין נתניהו לבין עבדאללה מלך ירדן, ובפעם הראשונה בהיסטוריה ראש ממשלת ישראל הודיע בהצהרה פומבית, יימשך הסטטוס קוו בהר הבית, דהיינו, לא מוסלמים לא יתפללו, אלא רק יבקרו בהר הבית. ניתנה כאן גושפנקה רשמית, מדינית, בפעם הראשונה לכך שלא מוסלמים, ובכלל זה יהודים, אסור להם להתפלל בהר הבית. הר הבית מבחינה משפטית, רשמית, ישראלית, שייך למדינת ישראל. הריבון בהר הבית זאת מדינת ישראל. הר הבית בטאבו לא רשום על שם אף אחד, אבל ישראל היא הריבונית, למרות שזה לא רשום על שמה בטאבו. גם הבתים באום אל פחם לא רשומים על שם מדינת ישראל, אבל מדינת ישראל היא הריבונית באום אל פחם. זאת אומרת, לא צריך לחשוב שהרישום בטאבו קובע את הריבונות. לא. הבית שלי רשום על שמי, לא על שם מדינת ישראל. אבל מדינת ישראל היא ריבונית, היא יכולה לשלוח משטרה להוציא אותי מהבית, אוקיי? מדינת ישראל היא ריבונית בהר הבית. אבל מדינת ישראל משיקולים מדיניים וביטחוניים מגבילה את ריבונותה בהר הבית. ההגבלות הן בדברים הבאים. ישראל לא אוכפת בהר הבית את חוק התכנון והבנייה. ישראל לא אוכפת בהר הבית את חוק העתיקות. לפי חוק העתיקות, למשל, סעיף 29ג לחוק העתיקות, תשל"ח-1978, אסור לעשות באתר עתיקות המשמש לפולחן דתי, כמו הר הבית, שום פעולה בלי אישור של ועדת שרים, שמונה שלושה שרים. הוועדה הזאת, במשך 47 שנה, מ-67 לא התכנסה אפילו פעם אחת. וכל הפעולות שבוצעו בהר הבית 47 שנה, זה אני גיליתי לבגץ בעתירה שהגיש הוועד למניעת הרס העתיקות בהר הבית, שאני הייתי אחד החברים הפעילים בו, הוועדה הזאת לא התכנסה אף פעם, וכל הפעולות שבוצעו שם היו בלתי חוקיות בעליל. בעקבות העתירה הזאת והגילוי הזה, הוועדה הזאת התכנסה, אבל גם היא עושה צחוק מהעבודה, משום שיש עבודות שהפלסטינים עושים בהר הבית בלי לקבל את אישור הוועדה הזאת, ואף אחד לא מעמיד אותם לדין. כי יש הנחיות של היועץ המשפטי לממשלה משנת 1968 שאסור לאף רשות להעמיד לדין בגין פעולות בהר הבית, אלא רק לו. והוא מנצל את הסמכות הזאת, וכל היועצי הממשלה, המשפטים לממשלה, מאז ועד עצם היום הזה, לא מצאו לנכון להעמיד אף ערבי לדין על כל הפגיעה בעתיקות הר הבית. הפגיעה הזאת הופסקה ב-2003 בעקבות הפעילות של הוועד למניעת הרס העתיקות בהר הבית, שפנה לאריק שרון ושכנע אותו. באופן מעשי, צריך להבין, היא לא אוכפת לא את חוק העתיקות ולא את חוק התכנון והבנייה. הפלסטינים עושים דברים מסוימים בהר הבית בלי לקבל אישור, בלי לקבל היתר בנייה, כי הם לא מכירים בריבונות של מדינת ישראל, והגשת בקשה להיתר בנייה זה הכרה בריבונות של עיריית ירושלים של מדינת ישראל. דבר נוסף, ישראל מתחשבת מאוד בעמדתה של ירדן לגבי דברים שקורים בהר הבית. עכשיו, אם מדינת ישראל תחליט מחר בבוקר לסגור את הר הבית בפני מוסלמים, ישראל יכולה לעשות את זה.